צריך להיזכר בכמה דברים שאני לא בטוח אם עסקנו בהם או לא. פרדוקס הערימה... לא, חוץ מהערימה, מה דיברתי בפעם הקודמת? לא עוד דיברנו על זה רק? אוקיי, בוויטגנשטיין, מקיבה אחרי כללים? כן. זה דיברתי. כן. זה פעם שעברה. דיברתי. טוב, אז אולי בסדר. קודם כל אני אעשה קטע השלמה למה שעשיתי בסוף, בפעם הקודמת קצת במהירות. ניסיתי להראות שביחסים בין פוסק למומחה יש בעצם שלושה שלבים בדרך להחלטה ולא שניים. השלב הראשון, כן, נדבר, ניקח דוגמה, קביעת המהירות המותרת בכביש מסוים. בדרך כלל מקובל לחשוב שאנחנו, המומחה הוא זה שקובע איזה מהירות מסוכנת ואיזה לא, ואז הפוסק בא ואומר שאסור לנסוע במהירות מסוכנת. זאת אומרת, הוא לוקח את העובדות האלה ומכיל עליהן את הנורמות ההלכתיות. כל מה שאני אומר עכשיו נכון לכל ממשק בין עובדות לנורמות, לא רק הלכה מול עובדות, אלא גם מוסר מול עובדות, משפט מול עובדות, כל דבר. אבל זה כמובן לא יכול להיות נכון, כמו שאמרתי קודם, זה לא רק שני שלבים, בגלל שהמומחה לתעבורה לא יכול להגיד לי איזה מהירות היא מהירות מסוכנת. בשביל להגיד לי דבר כזה, הוא צריך קודם כל להגדיר את המושג מסוכן. לכל היותר, במקרה שיש לו את כל הידע, וגם זה בדרך כלל לא קיים, הוא יכול לכל היותר להגיד לי בכל מהירות מה צפוי. זאת אומרת, במהירות כזאת, יש סיכוי כזה וכזה שתהיה תאונה קטלנית, סיכוי כזה וכזה להיפצע וכדומה. כך לגבי כל מהירות, אבל הוא לא יכול להגיד לי מה זאת מהירות מסוכנת, בגלל שהשאלה איזה רמת סיכון נחשב מסוכן מבחינת ההלכה. לכן מה שאמרתי זה שהוא יכול, באופן ציורי נגיד, הוא יכול לסרטט לי גרף של סיכונים כפונקציה של מהירויות. זאת אומרת, כל מהירות שתיתן לי, אני אגיד לך מה הסיכון שכרוך בה. ברגע שאתה נותן לי את הגרף הזה, אז אני צריך להחליט, איפה להעביר את הרף האסור. מה נחשב מסוכן בהקשר ההלכתי? נגיד אם אני אחליט שסיכון של 0.3% לתאונה קטלנית, זה מסוכן. אני הולך לגרף, מעביר את הקו ב-0.3% סיכון, ואני אומר באיזה מהירות זה קורה. ואז אני קובע שהמהירות הזאת היא המהירות המקסימלית שמותרת בכביש. אבל אז יוצא שבעצם יש שלושה שלבים בדרך להחלטה. השלב הראשון זה סרטוט הגרף, השלב השני זה הגדרת המושגים, זאת אומרת להעביר את הרף, והשלב השלישי זה לקבוע את הנורמה. אחרי שקבענו שהדבר הזה הוא מסוכן, עכשיו אני קובע את הנורמה שאומרת שבסיטואציה רגילה אסור לעשות דבר מסוכן. כי סיטואציות אחרות שבהן מותר, מלחמה מותר. במקום שבו, לא יודע, יש איזשהו עניין אחר, אז מותר לי אולי לעשות מעשה מסוכן. לכן זה שאמרתי שמשהו מסוכן, זה עוד לא אומר שהוא אסור. צריך קביעה נורמטיבית שאומרת שהמסוכן אסור בסיטואציה הנדונה. אז איפה נכנס הפוסק בהקשר הזה ואיפה נכנס המומחה? המומחה נכנס בשלב הראשון, והפוסק נכנס בשני השלבים הבאים, בשני ובשלישי. ולכן בעצם, גם בקביעה של העובדות או של המושגים, למעשה מעורב הפוסק. זאת לא קביעה עובדתית פשוטה, קביעה שמסורה לפוסק. וכשהזכרתי את הדוגמה הזאת, על הרופא הזה שפעם היה לי איזה ויכוח איתו, למה הרבנים שותפים לוועדות של הפלות, של אישור הפלות? אני אמר, הרבנים הרי לא מבינים בעניין הזה שום דבר. מה הם מחפשים שם? אז שאלתי אותו מה הוא מבין בעניין הזה. איך הוא קובע אם לעשות הפלה או לא לעשות הפלה? קודם כל יש פה כמובן שיקולים שהם לא רפואיים, אבל זה ברור, יש שם נגיד עובדים סוציאליים.
סוציאליים, או לא יודע מה, פסיכולוגים, לא משנה מה. יש עוד, עוד דיסציפלינות מיוצגות בוועדה הזו. אבל אני מדבר מעבר לזה. מדבר, נגיד, רק על השאלה, האם העובר הזה הוא כבר בן אדם? שאלה אקוטית כדי להחליט האם אפשר לעשות את ההפלה או אי אפשר לעשות את ההפלה. אז להחליט האם העובר הוא בן אדם, אין לרופא שום כלי לעשות את זה. אין לו שום, הידע שלו לא רלוונטי לעניין. הוא רלוונטי, סליחה, לא שהוא לא רלוונטי, אבל הוא לא קובע את העניין. בגלל שאני יכול לשאול עכשיו את השאלה, איזה פונקציות צריכות להיות לעובר הזה כדי שאני אתייחס אליו כאדם? מה הוא כבר יכול, מה הוא צריך לדעת לעשות, או איזה פונקציות צריכות להיות, או איזה איברים צריכים להיות לו, כדי שאני כבר אתייחס אליו כאדם? על השאלה הזאת שום רופא לא יכול לענות, זה לא שאלה מתחום הרפואה. אז לאיזה תחום היא שייכת? המושגים הערכיים, לא יודע איך לקרוא לזה, זאת אומרת, לקבוע את המושג בן אדם, מה ההגדרה של המושג בן אדם? כמו שדיברתי קודם על המהירות המותרת בכביש, צריך לקבוע את המושג מסוכן. שלכאורה אנשים חושבים שהמושג מסוכן הוא מושג עובדתי. נשאל מומחה, הוא יגיד לכם אם זה מסוכן או לא. אבל זה לא נכון. המומחה יכול לכל היותר להגיד איזה סיכונים צפויים ובאיזה סיכוי. או באיזה הסתברות. אבל מה נקרא מסוכן, זה לא מנדט של מומחה. מנדט לא יכול לעשות עם זה שום, רופא לא יכול לעשות עם זה שום, מומחה לא יכול לעשות עם זה שום דבר. ואותו דבר לגבי השאלה מה נקרא אדם. השאלה מה נקרא אדם היא שאלה נורמטיבית, לא שאלה עובדתית. והחברה, או לא משנה, הפונקציות שאמורות לקבוע את המושגים ואת המדדים הנורמטיביים, הן אלה שצריכות להחליט מה זה אדם. נגיד בהקשר המשפטי, זה צריך להיות הכנסת. בהקשר ההלכתי, אז אם יש סנהדרין, אז אולי צריך להיות סנהדרין. אין סנהדרין, לא יודע מה, פוסק, כל בן אדם לעצמו, מה שלא תרצו, אבל לא הרופא. זה לא מדע של הרופא בכלל. אותו, כעין זה, יש את הערעור הידוע של... הפיצול הזה זה פיצול שהוא מתאים לחשיבה פוזיטיביסטית, או שזה בלי קשר לניתוח של יצירת כללים לעומת... לא, לא, שנייה, אני אגיע עוד רגע לקשר לנושא שלנו. קודם כל אני רק רוצה להביא את המפה. יש את ה... איך קוראים? ברח לי השם שלו. באיזה תחום? פוקו. מישל פוקו ביקר את הדיאגנוסטיקה הפסיכיאטרית, והוא טען שהבסיס לדיאגנוזה פסיכיאטרית הוא בעצם בסיס אידיאולוגי, אמוני, דתי, ולכן בעצם זה לא שאלה שמסורה לאנשי מקצוע. זאת הטענה שלו. זה מתקשר לתזה של מקס ובר, התזה הפרוטסטנטית, שהוא אומר שהרבה מאוד מהנורמות שרווחות, לא רק בעולם, הוא דיבר על העולם המערבי, אבל לא רק בעולם המערבי, זה בכל מקום, הן בעצם, יסודן בעצם בתפיסת עולם פרוטסטנטית. וזה שהעולם נטש את האמור, חלק גדול מהעולם, נטש את האמונה הדתית, זה לא משנה. את התפיסות עברו סקולריזציה, חילון, אבל עדיין בעצם יסודן בתפיסת עולם. מבחינתי, מה שחשוב... האתיקה הפרוטסטנטית, לכן הוא קורא לזה האתיקה הפרוטסטנטית לרוב קפיטליסטית, כי זה הרעיון ה... אנחנו שואבים את זה מצורת החשיבה הפרוטסטנטית. כן, המדד אולי הכי יסודי בדיאגנוסטיקה פסיכיאטרית, זה אם אתה יכול לתפקד. לבד, אתה מסתדר. הוא טוען שזה בא מתפיסת עולם פרוטסטנטית שאומרת שבן אדם צריך להיות מוצלח, צריך להצליח כדי שזה מברר, כן, מכאן ולאבא למפרע. זה מברר שהוא המבורך, כן, שהוא האהוב הקדוש ברוך הוא, הרצוי אצל הקדוש ברוך הוא, אצל האלוקים. לא משנה, כל מיני תזות מן הסוג הזה. אז על אף כל חוסר חיבתי לספקנויות מן הסוג הזה, אני חושב שבמקרה הזה הם צודקים. זאת אומרת, הקביעות האלה הן קביעות שנעוצות בתפיסות עולם, משקפות, אמונות ודברים מן הסוג הזה, ולמרות שבדרך כלל מי שמקבל או מי שקובע את הקביעות ומי שמוסמך לקבוע את הקביעות האלה הן אנשי מקצוע, רופאים, מה שלא יהיה. אבל זה בעצם לא באמת
הצד שלהם. אין להם באמת כלים מקצועיים כדי לעשות את, את הקביעה הזאת, כי אתה צריך להגדיר מה נקרא לא שפוי. אתה מחליט שלא שפוי פירושו מי שלא יודע להסתדר. אני מאוד גס בקביעות האלה, אבל נגיד רק לצורך ההדגמה. לא שפוי זה מי שלא יודע להסתדר, מי שלא עומד על רגליו שלו. זה בעצמו לא מוגדר עד הסוף. מה זה נקרא לא יודע להסתדר? כמה לא יודע להסתדר? אף אחד מאיתנו לא מסתדר לבד בעולם, נכון? כמה עזרה אתה צריך בשביל שנקרא לך לא יודע להסתדר? ב', מי אמר שזה הקריטריון לחוסר שפיות? אולי הקריטריון זה הזיות, תפיסה לא נכונה של העולם, אם זה לא מפריע לי בכלל ולהסתדר. מי קבע את זה? זאת קביעה נורמטיבית, לא קביעה מקצועית. בהינתן הקביעה הנורמטיבית הזאת, עכשיו אולי יכול לבוא הפסיכיאטר ולהגיד לי, תשמע, הבחור הזה לא יוכל להסתדר. בדקתי אותו, ואני אומר שהוא לא יכול להסתדר, אבל זה תלוי בקריטריונים או במושגים. והקריטריונים והמושגים הם לא, אין לפסיכיאטר כלים כדי לקבוע אותם. זה קביעה נורמטיבית, זה לא קביעה מקצועית. דוגמה, הבאתי את זה לוויכוח שהיה לי עם... יש כאן איזושהי הנחה שאפשר להפריד ביניהם ב-100%. זאת אומרת, שאם אתה תוציא את כל הקביעות ה... לא, הפיצול הזה... יש פה מובלה בתוכו ההנחה שאפשר לעשות את העבודה המקצועית בלי שהיא תהיה רוויה באיזה שהן תביעות נורמטיביות. זה לא אמרתי. זה לא אמרתי, וזה חלק מהוויכוח שהיה לי עם יורם יובל במקום ראשון, על ההומוסקסואליות, שהוא נורא התקומם כנגד אמירה שהומוסקסואליות היא מחלה. ואמרתי לו שזכותו כמובן לחלוק על הקביעה הזאת מחלה, אבל לא כפסיכיאטר. זה לא קשור לפסיכיאטר בין. לקבוע מה זה מחלה ומה זה לא מחלה. אין להם שום כלי לקבוע את זה. ולמה? יש את השאלה של תפיסת עולם. זאת אומרת, השינוי שקרה בשנות ה-70, כן, שהוציאו את זה מה-DSM, את ההומוסקסואליות, מהספר, מרשימת התסמינים של האגודה הפסיכיאטרית האמריקאית, שזה נתפס כפנקס המחייב לכל הפסיכיאטריה העולמית, הוציאו את זה לא משיקולים מקצועיים נטו, הוציאו את זה בגלל שינוי בתפיסות עולם. אנשים חשבו באותו שלב שזה לא נכון שיש פה משהו מגונה או משהו בעייתי. וכיוון שכך אין שום סיבה לטפל בזה, אלא אם כן זה מפריע למישהו. ואז גם צריך לבדוק האם אפשר לטפל ואיזה נזקים יש, אבל שם אפשר לדון האם לטפל או לא. אבל מה פתאום לטפל בדבר כזה אם הוא לא מפריע לך? זה כשלעצמו זה לא מחלה, אם הוא מפריע לך, אני מטפל בזה כדי לעזור לך. ולכן בעצם גם הקביעה שזאת כן מחלה, וגם הקביעה שזאת לא מחלה, אין לה ולא חולים פסיכיאטריה. אין לה פסיכיאטר שום כלי שנותן לה ערך מוסף כדי לקבוע אם זאת כן מחלה או לא מחלה. זאת קביעה נורמטיבית. השאלה אם אתה חושב שזאת התנהלות ראויה, סבירה או לא. עכשיו, אפשר להתווכח, אבל לפסיכיאטריה אין מה להגיד בעניין הזה. והרבה פעמים, בוויכוחים כאלה זה כמעט תמיד, לא הרבה פעמים. כמעט בכל ויכוח כזה שאתם שומעים, פעם ראשונה שמעתי את זה עם זהב הגרון בן עזרי, ברדיו. שהיה להם שם איזשהו ויכוח, שבן עזרי אמר, זאת מחלה וסוטים וכל מיני דברים כאלה, וזהב הגרון אמר שהבחור לא איתנו. זאת אומרת, אתה לא מעודכן, אנחנו כבר 30 שנה אחרי שכבר זה יצא מה-DSM, אתה לא... זה כבר ממצאים מדעיים, זה לא שאלה של תפיסת עולם או השקפת עולם כזו או אחרת. זה כמובן שטות מוחלטת. אז היא יצאה מה-DSM בגלל שהשקפת העולם של אגודת הפסיכיאטרים האמריקאית השתנתה. אני אביא לכם דוגמה משעשעת, לא משעשעת כל כך, תלוי מאיזה צד מסתכלים עליה. לפני שנתיים אולי, משהו כזה, יש לי איזה חבר רופא, סודי נמיר קוראים לו, שהוא היה חבר בוועדת האתיקה של אגודת הרופאים. ואז באיזשהו שלב איזה עיתונאי עלה על זה בישראל היום. שהוא בעצמו הומוסקסואל דרך אגב, אחר כך היה איזה גילוי נאות שהיה קצת חסר בהתחלה, אבל הוא עלה על זה שסודי נמיר אומר שזאת סטייה וזאת מחלה ואתה מסכן ואני מרחם עליך על הומוסקסואל. ואז כל החבר'ה שם התקוממו וראש אגודת ה... לאוניד... אידלמן, ראש, זה נקרא... איגוד הרופאים, לא זוכר כבר משהו כזה, איגוד הרופאים, כולם יצאו נגד זה, צריך לשלול לו את הרישיון, האיש פשוט לא איש מקצוע, זה לא שאלה של תפיסה, אבל הוא לא איש מקצוע, הוא לא מבין, הוא לא מעודכן בעובדות. עכשיו, זה לא יאומן
כמה אנשים, שאני מניח שהם נבונים, מי יותר מי פחות, אני מניח שהם אנשים נבונים, ועוסקים בתחום שזה המקצוע שלהם, ובפשפטים כאלה שטויות שלכיתה א' לא הייתי מקבל אותם. החברה האלה לא מבינים מה הם צריכים בכלל. ואין, קונצנזוס מקיר לקיר, לא נשמע כל אחד לרפואה בסדום, שאומר, חברים, זה עניין של תפיסת עולם. אתם יכולים להתווכח איתו ויכולים להסכים איתו. יכולים להגיד, אנחנו לא רוצים שהוא יטפל בקליינטים, גם את זה אולי אפשר להגיד, למרות שאני לא בטוח. אבל אתם לא יכולים להגיד שהוא לא מעודכן בעובדות, כמו שהוא לא איש מקצוע. זה פשוט שטויות. יש לו השקפת עולם שונה משלכם. יכולים לא להסכים, אין בעיה, מותר. ואתם לא מסכימים איתו בגלל שאתם לא מסכימים איתו, לא בגלל שאתם רופאים שיודעים משהו שהוא לא יודע. אי אפשר לשכנע את החברה האלה, זה... אתה לא יכול לדבר איתם, זה לא... לא, יש דברים שבהם גם אתה תסכים. נגיד, ההצעה הצנועה של ג'ונתן סוויפט, שבו העשירים יאכלו את העניים. עכשיו, אתה תהיה יחד איתם בעמדה שאתה אומר, טוב, תראו, את זה אני לא רוצה את ההצעה הזאת, אבל אתה תמשיך להגיד, תראו, זה עניין של השקפת עולם. אני פשוט לא מקבל אותה. אבל אז אתה אומר, כיוון שהכל נמצא בהשקפת עולם ואני מקבל או לא, לא, אז חזרנו לשאלה שאמרת קודם, איך מסננים. אני מגיע, עוד רגע אני מגיע. קודם כל אני עושה לקביעה עקרונית. אני לא אומר, וזה נקודה חשובה, ואני חושב שזה עלה גם באחד השיעורים הקודמים, אני לא טוען שבשאלות כאלה אין אמת, או אין צודק וטועה. זה דיון אחר. אני רק טוען שהצודק וטועה פה לא נמדד בכלים מקצועיים, דיסציפלינריים. זה נמדד בכלים מוסריים, אתיים, ערכיים, לא יודע מה. עכשיו, אפשר לדון האם יש אמת מוסרית אחת או לא. אני חושב שכן, אגב, עמדתי האישית שכן. או באופן עקרוני, לא מודע של כל שאלה, אבל באופן עקרוני, יש אמת מוסרית, זה לא עניין סובייקטיבי. כשאני אומר שזה תלוי בתפיסת עולם, אני לא טוען שזה סובייקטיבי. אני טוען שזה לא עניין מקצועי, זה הכל. זאת אומרת שלרופא אין ערך מוסף בדיון הזה, או לפסיכיאטר אין ערך מוסף בדיון הזה, זה כל מה שאני אומר. אפשר להתווכח ואפשר לצאת חוצץ נגד השני, ואפשר להגיד שאני חושב שהוא בלתי מוסרי, צריך לשלול לו את הרישיון לרפואה. כי אדם לא מוסרי, אני לא רוצה שיהיה רופא. אוקיי, אני לא מסכים, אבל אני מוכן לקבל טענה כזאת. אני לא מוכן לקבל טענה שאומרת שהוא לא מקצועי. הדוגמאות שאתה נוקד בהן, גם מהפסיכיאטריה וגם זה, זה כאילו זה, זה גם מהשאלה של ה... כאילו של המקומות המוסריים, של השאלה המוסרית, אבל נניח... כאילו שם זה באמת קל להראות את העניין הזה, שזה באמת איזושהי קביעה חברתית, זה נורמה חברתית, ושם באמת אין מקום לעובדות וסיכון, אבל נניח רפואה לא, לא פסיכיאטריה, נגיד סרטן או משהו כזה. זאת אומרת, קובץ של תאים כאלה וכאלה. אותו דבר בדיוק. לא, איך זה אותו דבר? שם כאילו... אני אסביר. סרטן, מה לפני הסרטן אני יודע לגמור את הפסיכיאטריה, ואז אני עובר לסרטן, בסדר? מה קורה בפסיכיאטריה? אותה מפה, שתיארתי קודם המהירות המותרת בכביש ולכל דבר אחר, קיימת גם כאן. מה יכול לעשות אישה מקצוע? יש לו תפקיד, לכן חזרתי במה שאמרתי קודם, שזה ידע לא רלוונטי. ידע רלוונטי, אבל הוא לא הידע נחוץ כדי להכריע. הוא לא מספיק כדי להכריע. הטענה היא שהאיש המקצוע יכול לסרטט לי מפה. הוא יכול להגיד לי, נגיד לגבי הומוסקסואליות, הוא יכול להגיד לי מאיפה זה נובע. הוא לא יכול הרבה כאן. עקרונית, זאת אומרת, זה במנדט המקצועי שלו. כשעושה מחקר, בסוף, הוא אולי יוכל להגיד לי מאיפה זה נובע. איך בן אדם נעשה כזה? הוא יכול להגיד לי האם ואיך אפשר לטפל בזה. הוא יכול להגיד לי במה כרוך טיפול כזה, איזה סיכונים, מה יכול לקרות, זאת אומרת, טיפולי המרה וכל העניינים מן הסוג הזה. אבל אלה הכל בתחום העובדתי. עוד פעם, אני לא אומר שכל פסיכיאטר יכול להגיד לי את זה היום, אף פסיכיאטר לא יכול להגיד לי את זה היום, הידע הזה לא קיים עדיין. ברמה העקרונית זה ידע ששייך לתחום הפסיכיאטריה. זאת אומרת, זה עניין של מחקר, עושה עוד מחקר, אז אתה תדע. אוקיי? באופן, בתקווה. אתה יכול לפחות לצפות לדעת את זה. אבל מכאן ועד להכריז שמדובר במחלה, או שצריך לטפל בזה, המרחק הוא רב מאוד. אתה יכול להגיד את ההשלכות, את המשמעויות, מאיפה באים, אם אפשר לטפל, אבל לא האם לטפל. אם לטפל זאת החלטה נורמטיבית, לא של האדם עצמו, של החברה, או של... לא יודע, משהו פוסק אדום, של סנהדרין. לא יודע, לא אכפת לי מי. אבל זאת החלטה נורמטיבית ולא החלטה מקצועית. עכשיו אני חוזר לסרטן. בדיוק אותו דבר. בסרטן, כמו בכל מחלה אחרת, מה שהרופא יכול להגיד לי זה עובדות. הוא יכול להגיד לי, תראה, יש לך כך וכך, הסימפטומים הצפויים הם כאלה וכאלה. המקור הוא כזה וכזה. אפשר או אי אפשר לטפל בזה, מה הסיכונים בכל טיפול, ולמה אתה יכול לצפות, בממוצע. וכל זה בהנחה שיש לו את מלוא המידע, ונגיד לצורך הדיון שיש לו את מלוא המידע.
בסדר, גם כאן כמובן אין את מלוא המידע, אבל נגיד שיש, כי זה מידע רפואי מקצועי. השאלה האם לטפל, היא שאלה נורמטיבית. ולכן בעצם השאלה האם זאת מחלה, גם היא שאלה נורמטיבית. נכון שבהקשר הפיזיולוגי, כולנו מסכימים שאנחנו לא רוצים למות ולא רוצים לסבול. אז את השלב הנורמטיבי, כיוון שהוא מוסכם, אנחנו כבר מחביאים אותו בתוך התחום הרפואי. אז אנחנו לא עושים את ההבחנה, אבל בעצם יש הבחנה. אם מישהו יגיד אני רוצה למות, הוא נורא ישמח מזה שהוא חולה בסרטן, זה חוסך לו להתאבד. נכון? אלא מה? רובנו לא רוצים למות, או לא רוצים שיכאב לנו. אבל תמיד זה שאנחנו לא רוצים למות או לא רוצים שיכאב לנו, זה שאלה של תפיסת עולם, של אינטרסים, של השקפת עולם, של כל אחד והשקפת עולמו. מישהו אחר יכול להגיד לי, אני כן רוצה למות, אני טוב לי בלמות, מה הבעיה? רע לי בלחיות, מותם לאדם משלו נראה מי שנראה. אוקיי? היו כמה יהודים שאמרו את זה. אז מה אתה יכול להגיד לו? זה עניין של תפיסת עולם. אלא, בתחום הרפואי, כשמדובר בכאבים ובמוות, אז יש איזושהי הסכמה מאוד רחבה, גם אם לא מלאה, אבל מאוד רחבה, מה טוב ומה רע, מה אנחנו רוצים ומה אנחנו לא רוצים. אנחנו כבר יכולים להניח את זה. מכאן והלאה ההגדרה של מחלה היא אובייקטיבית. זאת אומרת, כל דבר שמוביל למוות או לסבל הוא מחלה. אבל זה לא בגלל שאין, זה לא רווי בממדים נורמטיביים, אלא בגלל שהממדים הנורמטיביים האלה הם לא שנויים במחלוקת. אנחנו כבר אחריהם, כבר הכנסנו את זה לתוכו. אבל במקום שבו הממדים הנורמטיביים היו כן שנויים במחלוקת, אנחנו לא נוכל לעשות את זה. ובהקשר הומוסקסואלי זה עדיין לא שם. ולכן צריך להיזהר, גם במחלה פיזיולוגית, גם רופא רגיל, אין לו שום כלי לקבוע מה זאת מחלה ומה זאת לא מחלה. זאת לא קביעה רפואית, זאת קביעה נורמטיבית. אוקיי, אז בעצם כל טענה נורמטיבית היא לגיטימית, אז הכל מה של הרבה, כאילו, דן... רגע, עכשיו אנחנו מגיעים לשתי שאלות נוספות. שאלה אחת... אגב, מעקב אחר כלל, כן, אם אני מכניס אותו לכאן, מה שאתה מכנה נורמטיבי, מה מונע ממני לקרוא לו שרירותי? כי מה שבשבילי זה נורמה אחת, בשבילך. אחת משתי השאלות שעליהן אני אדבר עכשיו. השאלה אחת זה איך אפשר לסנן. יורד יובל ענה לי שאמרך שבוויכוח, אז הוא אומר לי, תראה, מי שחושב שאפשר לסנן את האידיאולוגיה מתוך הפסיכיאטריה הוא נאיבי. אמרתי לו, אני חשבתי שאני כותב את המאמר שלי, לא אתה. זה בדיוק מה שאני טוען. אבל זה לא נימוק שמסביר למה אני צריך לתת את ההחלטה לפסיכיאטר. זה נימוק שאומר שכל קביעה של פסיכיאטר בעצם היא חשודה כקביעה לא מקצועית. עכשיו, מתי זה כך ומתי זה כך? יכול להיות שאפשר לדון, יכול להיות שלא תמיד אנחנו נדע, אבל זה בדיוק מה שאני טוען, זה לא טענה לסתור, זאת הטענה שאני טוען. לא, אני לא טוען את הטענה שתמיד אפשר לעשות את ההבחנה הזאת. זה שאלה אחרת. אגב, קונספטואלית אני חושב שכמעט תמיד אפשר לעשות את ההבחנה הזאת. מעשית, לא תמיד ניתן לי לעשות את ההבחנה הזאת. אבל קונספטואלית הכל ברור. אנחנו יודעים להבדיל מתי אנחנו מדברים דיבורים נורמטיביים, מתי אנחנו מדברים דיבורים עובדתיים. זה לא כך מסובך. רק צריך להיות ערים להבחנה הזאת. בפרקטיקה, אז מה נעשה? כל פעם, כל החלטה, אנחנו נגיד, אוקיי, אתה המומחה המקצועי ואתה המומחה הנורמטיבי, ועכשיו אתם תקבלו, זה לא עובד ככה. אז מה אנחנו עושים כדי לקצר את הטווחים? מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים נגיד איש מקצוע מהפקולטה לתעבורה בטכניון, שהוא מומחה לתעבורה, והוא מסרטט לי את הגרף הראשון בדרך למהירות המותרת, כן? ואז הוא אומר לו, תראה, חוץ מזה הוא גם איש נבון, כמוני וכמוכם, נכון? אז אם כל בן אדם יכול לשבת שם ולקבל את ההחלטות הנורמטיביות, אז שישב הוא כבר גם על זה. לא בגלל שהוא איש מקצוע, אלא כי זה נוח. זאת אומרת, הוא בכל מקום צריך לשבת שם כאיש מקצוע, כי הוא נותן לי את הגרף. עכשיו צריך לשבת שם עוד בן אדם שלא אכפת לי מי הוא, כל עוד אני סומך על שיקול דעתו הערכי, המוסרי ועל האינטליגנציה שלו, והוא צריך לקבל את ההחלטות איפה לחתוך את הגרף. אבל בסדר, אז תעשה את זה כבר אתה גם כן. אתם מבינים שזה מאוד דומה לשאלת הסרטן. זאת אומרת, בשאלת הסרטן אני נותן לרופא לחתוך את הכל כשיש הסכמה רחבה. כולם מסכימים שדבר שיביא לכאב או למוות הוא לא טוב. אז אנחנו יכולים לחסוך כבר, את ההחלטה הזאת כבר קיבלנו. מכאן ועלה זה רק שאלות מקצועיות עובדתיות. כאן המצב הוא הפוך, אבל התוצאה היא אותה תוצאה. כיוון שאין גורם שהוא יותר מוסמך ממישהו אחר לקבוע מה זה מסוכן, אז כיוון שכך, בוא ניקח את מומחי התעבורה וניתן לו להחליט גם את זה. הוא לא פחות גרוע ממני, כן בדיוק, זה הרבה יותר יעיל במקום להעביר את זה עוד אינסטנציה. אז אתם מבינים אבל שבסך הכל זה עדיין אותה לוגיקה. הוא עובד פה לא בכובעו כמומחי תעבורה, אלא בגלל שיקולי יעילות, אני אומר לו שיעשה גם את זה.
בין היתר, כשאתה נכנס לחדר, תביא גם פוס קפה, אם אתה כבר, אם אתה כבר מגיע. אוקיי? זה הכל, זה לא אומר שהוא מומחה להכנת קפה. בסדר? זאת אומרת, יש פה, זאת נקודה חשובה אחת. זאת אומרת, צריך להבחין בין הטענה שאלה שני מישורים שונים, לבין הטענה שתמיד אפשר להפריד אותה. ושוב אני אומר, גם בטענה שתמיד אפשר להפריד אותם, אני חושב שתמיד אפשר להפריד אותם. ברמה הקונספטואלית. אני בכל החלטה אני יכול להצביע מהם ההיבטים העובדתיים שצריך לקבל עליהם את ההחלטה ומהם ההיבטים הלא עובדתיים שצריך לקבל את ההחלטה. אני אתמד לי, אני לא חושב שזו צריכה להיות בעיה גדולה. לא תמיד אני אצליח לקבל את ההחלטה, אבל את ההבחנה, איזה סוג החלטה מדובר ומתי זה נורמתי ומתי זה עובדתי, אני חושב שזה לא כל כך קשה לעשות. בפרקטיקה, לעשות את ההבחנה ולהתעקש תמיד שזה יתקבל על ידי גורמים שונים ושתמיד זה יהיה מובחן בצורה חדה, אני מסכים. זה לא מעשי. זו הנקודה הראשונה, שאלת ההבחנה. הנקודה השנייה היא שאלת האמת. כי בעצם מישהו יכול לבוא ולומר, טוב, אז אם באמת זה לא שאלה מקצועית, ואם באמת זה פונקציה של תפיסת עולם, אז אין פה צודק ולא צודק. אז אתה לא צודק והוא לא צודק, ואז בעצם זה קצת מרוקן מתוכן את העניין הזה. אז הוא אומר, אוקיי, אז בוא נעשה הגרלה, ושוב פעם ניתן לאיש המקצוע להחליט הכל, כי בין כל החיים, החלטה השנייה היא לא החלטה. לא צריך לקבל אותו בכלל, סתם הגרלה. אין פה אמת ולא אמת. וזה גם יכול להוביל אותנו בשיקול אחר, אבל לתוצאה דומה, שבעצם אין פה באמת שתי החלטות שונות. כי החלטה השנייה היא לא החלטה, היא הגרלה. הגרלה יכול כל אחד לעשות. כאן אני אישית... מה שמאפשר לחברות טבק להגיד, תשמע, זה לא באמת מסכן אותך. לא, יש איזה מחקרים, מחקרים שהתחום נקרא סוכני הספק. כן, ספקות, בשאלה איזה רמת ספק נחשבת ספק, מה נקרא מסוכן, כמו שדיברנו פה. אז לגבי שאלת האמת, כאן אני נוטה לחשוב שיש אמת. זאת אומרת שהקביעות האלה לא קביעות שרירותיות. מה שאני אומר עכשיו הוא לא ביקורת ספקנית. מה שאני אומר עכשיו הוא בסך הכל עובדות. העובדות הן כאלה שיש חלקים בהחלטה שהן לא עובדתיים. שהן לא עובדתיים. זאת עובדה, כמו שאמרתי עכשיו, זה לא הבעת עמדה. לא, אי אפשר להתווכח על זה, זאת אומרת, זה ברור. כל מי שמבין את זה יודע שזה כך. השאלה האם ההיבטים הלא עובדתיים הם שרירותיים, זאת אומרת שכל אחד עושה מה שהוא רוצה ובעצם אין פה צודק וטוב, זה כמו שאלה של תפיסת עולם, אני חושב שלא. אני חושב שיש אמת מוסרית. מה? אבל זה כבר לא עובדה, זה עניין של... כן, בדיוק, זה עניין של תפיסת עולם. תפיסת עולמי שכן, שיש אמת בעניין הזה, ולכן, אז זה לא אומר שאני נותן לכל אחד לעשות מה שהוא רוצה, אני אלחם על מה שאני חושב גם נגד מה שמישהו אחר חושב. אי אפשר להסיק ממה שאמרתי עד עכשיו, שבעצם לא אמורה להיות לי עמדה, ואין שאמורה להיות לי עמדה. אני, למשל, בהקשר של ההומוסקסואליות, אני הייתי מגדיר את זה כמחלה, כי זה אסור הלכתית. זה הכל. עכשיו, יש לי עמדה. זאת עמדה שאני עקרונית, אני לא יודע מה זה אומר, זה לא אומר הרבה, אבל אם היה לזה איזושהי השלכה, אז הייתי מוכן אפילו אולי להילחם על זה. אין לזה לדעתי. אבל אולי אפילו הייתי מוכן להילחם על זה, אבל זה לא משנה כלום. זאת אומרת, בסופו של דבר, מישהו אחר יש לו עמדה אחרת, ואני לא יכול מכוח איזושהי סמכות מקצועית להגיד את זה. אני רק יכול להביע עמדה. כל אחד יכול להביע עמדה. כן. אז אני חושב לסוגיה מלפני, אז מה ההבדל בסוף העניין בין הבעת עמדה לבין כל דעים הגבר? כאילו, בין כאילו שיעור עמדה, עשינו הרי סוג של דבר, שהשיעור עמדה היא איזה סוג כמו שאמרנו עכשיו בעצם, לא, לא, שוד עד עדיין, כל זה אני כבר וכל העניינים האלה, זה השלב שבו אתה מקבל את ההחלטה. אני מדבר על השלב שבו אני מביע את העמדה. אני מביע את העמדה של הומוסקסואליות היא מחלה. ואתה אומר, נגיד שלא. עכשיו השאלה, איך החברה תקבל החלטה, בהנחה שיש איזושהי השלכה משפטית או לא יודע אחרת. השאלה, איך החברה תקבל החלטה, זאת עוד שאלה. מה עושים כשיש עמדות שונות? אבל זאת שאלה שעולה בין אם העמדות האלה משקפות אמיתות לדעת אלה שמחזיקים בהן. ובין אם לא, עדיין צריך להגיע לאיזושהי קביעה משפטית מחייבת. אפשר להגיד שהולכים אחרי הרוב, וגם פה אפשר עכשיו להתחיל לדון האם הרוב קולע לאמת, לכן הולכים אחרי הרוב, או שהרוב זה רק כלל הכרעה נוח, או יעיל כדי להשיג שלום, או לא משנה מה, מאיזושהי סיבה כזו או אחרת. אז זה כבר השלב הבא, איך מקבלים החלטה אחרי שכל אחד יגיע את עמדתו. אני מדבר על עצם גיבוש העמדה עצמה. אוקיי, עכשיו, מה בעצם עומד מאחורי הבלבול הזה, הקשר הזה? מה שעומד מאחורי הקשר הזה, למה אנשים לא מבינים את העניין הזה? כמעט בכל ויכוח שאתם תראו שאתם מנהלים, הוויכוח הזה, כמעט בכל ויכוח,
אתם תראו שיש שם איזשהו ערבוב או בלבול בין המישור העובדתי למישור הנורמטיבי. אנשים תולים קביעות נורמטיביות באנשי מקצוע והספקנים כמובן עושים את ההפך. גם את העובדות הם אומרים שזה רק אינם של תפיסת עולם. זה השטות ההפוכה. אבל מה עומד מאחורי הבלבול הזה? סך הכל זה לא כך מסובך. למה אנשים מפספסים את העניין הזה? שני דברים, או שני דברים שיעזרו להיפטר מהבלבול הזה. דבר אחד, זה פרדוקס הערימה, שעליו דיברתי בפעם הקודמת. מה שאמרתי בעצם זה כשאני רוצה לקבוע מה נקרא מסוכן, או מה נקרא אדם, במהירות המותרת, או הפלה, או מה נקרא מסוכן מבחינת הסכם מדיני, הסכם מדיני ביטחוני. אז האם זה מסוכן, זה פיקוח נפש או לא פיקוח נפש? התחלתי מהדוגמה הזאת מבין בפעם הקודמת. בעצם יש פה רצף של רמות סיכון, או רצף של רמות של בן אדמיות. השאלה היא כמה בן אדם אתה צריך להיות בשביל שאנחנו נכיר בך ונחשיב אותך כבן אדם. או כמה מסוכן זה צריך להיות כדי שאנחנו נכריז על המהירות הזאת כמהירות מסוכנת. וזה משפחה שלמה של שאלות שבעצם מנסות לקבוע מסמרות בדבר שפועל עם לוגיקה רציפה. זאת אומרת, כן, הפרדוקס הערימה, מה שהזכרתי, אז אמרתי שבעצם כל מושג יומיומי כמו מושג של ערימה, לא נכון להגיד שכל צבר של אבנים הוא או ערימה או לא ערימה, אלא יש רמות שונות של ערימתיות. נגיד אבן חצץ אחת היא כמעט לא ערימה, שתיים זה כבר טיפה יותר ערימה, שלוש עוד טיפה יותר ערימה, עשר זה כבר די ערימה, עשרים זה כבר יותר ערימה, חמישים זה כבר מאוד ערימה, ומאה זה כבר ערימה לגמרי. צורך הדיון, אוקיי? יש רמות שונות של ערימתיות. עכשיו, אם החוק קובע, כן, כמו בישיבה חדש, פעם מישהו סיפר לי שהיה חוק, בישיבה בתל אביב, שהיה חוק שאסור לעשות קיוסק. קיוסק זה ששלושה אנשים עומדים ביחד ומדברים, בחצר, כמו קולודצקי האגדי. זה עדיין? כן. אוקיי, אז אסור לעשות קיוסק. אז מי אמר שקיוסק זה שלושה אנשים? אולי קיוסק זה עשרה, אולי קיוסק זה שניים? זאת אומרת, קיוסק זה התקהלות, איזושהי התקהלות שחשודה על בטלנות או על מזימות מסוכנות. איזו התקהלות חשודה? הפרשנות המחמירה, שניים זה לא יכול להיות כחברותא, שלושה זה... המינימום שמתחת, אתה אומר זה פרשנות פוסט-מודרנית. זאת אומרת, כיוון שאתה אין לך קריטריון, אז אתה לא מוכן לקבל שום הגדרה ללא קריטריון. אתה חייב להגיע למיעוט רבים שניים, או מיעוט קיוסק שלושה. אז הבעיה הזאת של להגדיר מושגים שיש להם רמות הופעה שונות היא בעיה שלא מאפיינת רק מושגים כמו בן אדם, מסוכן, או מה שאמרתי קודם, כל המושגים שדיברתי עליהם קודם, או מחלה, אלא כל מושג יומיומי שלא יהיה. כל מושג יומיומי שלא יהיה חשוף לבעיה הזאת. הבאתי דוגמה, הבאתי כמה דוגמאות בפעם הקודמת, ממתי זה אחרי הצהריים, כן, שמותר לצאת לשחק בחצר. אז 12 זה לא אחרי הצהריים, ואם אתה מוסיף שנייה, זה בדיוק לא שינה מצהריים לאחרי הצהריים. שערות, ממתי אתה קרח. גם צבע, ממתי זה אדום. יש גוונים של אדום אדום, אתה לא יודע בדיוק להגיד ממתי זה אדום ומתי זה מתחיל להיות כבר צהוב. אוקיי? כל דבר, ממתי זה שולחן. יש כל מיני יצורים היום, בכלל בעולם העיצובי המגוון שלנו, יש המון דברים שספק רב אם כולנו נסכים אם קוראים להם שולחן או לא קוראים להם שולחן. הם דברים שיש להם איזשהם שימושים כמו שולחן, אבל גם אפשר לשבת עליו וגם לשכב וגם לא יודע מה. כל מיני דברים. אתם יכולים לקחת אפילו סתם שני דברים, אני לא יודע מה, ציפור וכיסא. אוקיי, עשינו ציפור וכיסא פה, אני יכול לתאר לכם כל מיני יצורי ביניים בין הציפור לבין הכיסא. ואתם לא תוכלו לשים את העץ ממתי זה מפסיק להיות ציפור ומתחיל להיות כיסא ולהפך. זה לא בעיה לעשות. תוכנת מחשב מאוד פשוטה עושה את זה, אינטרפולציה בין שתי תמונות. אז זה בעצם אומר שכל מושג יומיומי חשוף למתקפה הזאת, וזה בעצם אומר שכמעט בכל, או אולי אפילו בכל, אולי אני צריך לזה להגיד כמעט, אבל אני חושב שבכל, בכל החלטה שאנחנו נקבל בחיים שלנו, אף פעם זאת לא תהיה החלטה מקצועית. נטו. אף פעם לא. תמיד תהיה פה שאלה של הגדרת מושגים, ושאלה של נורמות, ושאלה של עד איזה רמה זה קביל ומאיזה רמה זה לא קביל, של כל מיני דברים. ולכן בעצם יש פה משהו שהוא מאוד יסודי, זה לא מקרה, תפסנו את המקרה של המושג הרמה.
יש לנו מושג בן אדם, יש לנו מושג מחלה, מסוכן, כל מיני דברים מן הסוג הזה. זה לא זה, זה כל מושג, עלי אדמות. כל מושג. אלא אם כן, תקבע יש הגדרה שרירותית. מה זה קטן? בחוק. אז החוק צריך להגדיר מגיל 13 או מגיל 18 לעניין החוק וזה וזה, זה נקרא קטן. אתם יודעים, זה הגדרה שרירותית. יש קטנים שהם מאוד משמשים מאוד אינטליגנטיים בגיל 17 ואחראים והכל בסדר, הם התבגרו מוקדם. יש אחרים שגם בגיל 20 הם לא משהו, לא 100 כמו שאומרים. אז בסדר, אז יש רצף מסוים, כמו כן, בת 3 בתולי החוזרים. השח הידוע שמביא את הירושלמי הזה, כן, של בת 3 בתולי החוזרים, סימן ש... מכירים את זה שכלל בגמרא זה שאם בוטק קורום הבתולים של ילדה עד גיל 3, הוא יתאחי אחרי זה. ואתה תחזור להיות בתולה. אבל אם זה קורה אחרי גיל 3, אז לא. הרקמה כבר מבוגרת יותר, אבל זה כבר לא מתאחי. אוקיי? עכשיו השאלה היא מה קורה כשבידים עיברו את החודש. עיברו את השנה. נוסף חודש לשנה. אוקיי? וזה נפקא מינה, הילדה נאנסה. עכשיו השאלה היא האם... מה כתובתה? זאת אומרת, האם היא חוזרת להיות בתולה או לא חוזרת להיות בתולה? אז הירושלמי אומר שאם בית דין עיבר את החודש, הולכים אחרי הקביעה של הבית דין. למרות שעברו 3 שנים קלנדריות, בתולי החוזרים, למה? כי היא עוד לא בת 3 מבחינת הקביעה של בית הדין. התאריך לא הגיע עדיין. למרות ששלוש שנים קלנדריות עברו, מבחינת משך הזמן. מה זה אומר? זה אומר השאר, שרואים מכאן שהפיזיולוגיה בעצם תלויה בקביעה של הבית דין. בית דין קובע את המציאות. הזוי לגמרי. חילת כבודו. זאת אומרת, ברור שלא זאת הכוונה. הכוונה היא שאנחנו צריכים לשים לחתוך. הרי ברור שזה גם לא נכון שבגיל 3 פונקט בתוליה מתחילים, מפסיקים לחזור. אלא מה? כנראה איפשהו באזור גיל 3, הסיכוי שהבתולים יחזרו הולך וקטן. זה יכול לקרות בגיל 2, זה יכול לקרות בגיל 5. בסדר, אבל פחות או יותר סביב גיל 3. איפה מעבירים את הקו? לקבוע איזשהו קו משפטי, הלכתי, אז הביאו את זה בגיל 3. ואחרי שמעבירים את הקו? אחרי שמעבירים את הקו, עכשיו אפשר להתווכח. האם כשהעבירו את הקו ובית דין עיבר את השנה, אז הקו נקבע לפי הקביעה של הבית דין, או לפי משך הזמן? כמו 30 יום של פדיון הבן, אם זה 30 יום מיום ליום, או שזה לפי תאריכים. אוקיי? גם שם יש דיון על הדברים האלה. למה? אבל זה קביעה איפה להעביר את הקו, מה זה שייך למציאות בכלל? זה לא קשה, גם מי שאומר שהולכים אחרי הבית דין, לא שהבית דין משנה את המציאות כשהוא עיבר את השנה. אלא בגלל שכשבית דין קבע, אז ההיגיון המשפטי אומר להעביר את הקו לפי התאריך. מה אתה תתחיל עכשיו להסתבך האם בית דין כן קבע או לא קבע? מבחינתי, עד חטא בכסלו היא בתולי החוזרים. מי חטא בכסלו לא. זה הכל. עכשיו, אם חטא בכסלו נדחה כי עיברו את השנה, אז בסדר, חטא בכסלו, החטא בכסלו הוא יהיה הקו. גם אם זה 3 שנים וחודש עכשיו, אחרי הקביעה של הבית דין. כמו שמקום אחר זה לא בדיוק 3, זה יכול להיות גם 5. אני מעביר קו משפטי, זה הכל. עכשיו, זו דוגמה לתפיסה, לטעות שמפספסת את הנקודה הזאת. אנשים שחושבים שחור לבן, אז הם חושבים שעד גיל 3 בתולי החוזרים, ומגיל 3 לא חוזרים. אין דבר כזה בעולם. העולם שלנו הוא רציף, לשמחתנו, אחרת לא היה לנו מה לעשות איתו, מבחינה מתמטית. העולם שלנו הוא רציף. לא, לא. אנחנו קוראים בצורה רציפה. זה לא... אנחנו חווים את העולם כרציף, זה לא... הכרחי שלו. העולם בסקלות הרלוונטיות אלינו הוא רציף. אני מוכן לקבל את התיקון הזה. אבל לקביעה הזאת יש עוד השלכות. כי נניח גם אם ילדה נאנסה לפני גיל 3, ואחרי זה אני יכול לבדוק ולראות באמת שבתולה לא חזרה. אז אני אגיד שזה מסיבה... אתה צריך חזקות. מה? לא, אני... אתה בודק, אתה לא צריך חזקות. החזקות זה המקום שאתה לא יכול. לא, אני אומר, גם נניח שיכולתי לבדוק או משהו כזה, ואני רואה שלא, אני עדיין יכליל אותך ידי, אני אגיד שזה מסיבות אחרות או מכל מיני... מסיבות אחרות, אבל אם בתוליה חזרו, אז זה בתולה. לא, להפך, שלא חזרו, אני אומר. לא חזרו למרות שזה בגיל 2? כן. אז אני הולך לפי החוק ואני אומר, אם כך החוק קבע, זהו. לא מעניין אותי כרגע העובדות. לא, לא. כי ככה בית דין קבעו. מה פתאום? כשהגמרא קבעה, שמעת שלא חזקה זה מקום שאתה לא יודע מהי האמת, אבל אם אתה יודע מהי האמת, אתה לא נזקק לחזקות. כמו אבינות הנייבשיס, כן, שהקומר שואל אותו למה אתם לא הולכים אחרינו, הרי אנחנו הרוב. זאת אומרת, כשאני בספק, אני הולך אחרי הרוב. אני לא בספק, אני הולך אחרי הרוב. גם חזקות זה אותו דבר. אם אני יודע שהמקווה הזה פסול, אז בגלל שיש לו חזקת כשרות, אני אתבול בו. לא. אם אני יודע את האמת, אני לא צריך חזקות. ברור שהחזקות נועדו לקבל החלטות כשאין לי דרך לבדוק, ואני בספק, אז אני הולך אחרי החזקות.
אחרי רוב או אחרי שיקולים כאלה. כן, לא, אני לא... דור של עשרה נגיד, ארבעו תשעה נגיד. איך זה מושב שם? אתה אומר, אם אתה יכול להראות שמי שנפל לבור תשע, איך מי שנפל לבור 11, מת, לא בגלל הבור, אז אם החינם לי, אז לא אכפת לי, אז אני לא יודע איזה בבור. אבל בבור תשע אתה לא... אז בבור תשע אתה תגיד שאם הוא מת, אז הוא מת מסיבות אחרות. נכון. זה מה שהתכוון, זה לא היה לי תוכל. לא, אם אני אצליח להראות שהוא מת בגלל הבור, ובדיקה רפואית משכנעת, אז הוא מת בגלל הבור. או שאפשר לומר שלא, מרגע שחכמים קבעו, אז לכל דבר שקרה מסיבה אחרת. אפשר לומר הכל. לא נכון לומר את זה. לא נכון לומר את זה, בגלל שחזקות באות לפתור לי ספקות, אבל אם אני לא מספק, אני לא צריך חזקות. בור 9 ובור 10 זה לא חזקה, אין חזקה של בור 10. בטח שכן. זה חזקה של בור 9, אבל לא רואה. בטח, זה החזקה. אבל אם במקרה הבור הרג, אז גם לעוולו ולחוותו, אם זה חוותה, אז בור 9 יכול להרוג, הבל אולי אין שמה. בסדר, אז אם פתאום אני רואה שבמקרה הייתה שם חוותה, לכן הבור הרג. אז נכון שבור 9 אין בו הבל, אבל הוא עמדי על החוותה, אז לא תחייב את בעל הבור. כן תחייב את בעל הבור. כל הקביעות האלה הן קביעות שעוזרות לנו לקבל החלטות כשאנחנו לא יודעים מהי האמת, אנחנו נעזרים בחזקות. אנחנו יודעים מהי האמת, אין שום סיבה ללכת על החזקות. כמו התו למית אבטן דור המפורסם. יש פעמים שמים מאוד פדור. מה? שלא עושים... כן, המקום שבו חכמים ידידו לא פלו, אז בסדר, אז לא פלו. רק במקומות האלה. כן, אני חושב שבמקום שבו יש לך איזשהם אינדיקציות משכנעות מספיק, אין סיבה ללכת אחרי חזקה, ללכת חזקה, מה ההיגיון? אני אומר אותך, אם חכמים היו קובעים לך בכל זאת אחרי חזקה, יכול להיות שזה היה תקף. אני רק לא חושב שאני צריך להחליט בשם חכמים שזה מה שהם קבעו, אם הם לא קבעו את זה. אז אני הולך אחרי החזקות שלהם, אם אני לא יודע, אם אני יודע, אז לא. זה לא תקנה, לא פלוג זה בתקנה. מה? נכון, זאת הערכת מציאות, בדיוק. אם חכמים היו קובעים את זה כתקנה, זאת אומרת, היו קובעים פה לא פלוג, אז לא. אגב, גם בתקנות, לא תמיד אנחנו עושים לא פלוג. בתקנות, כשלא יקרא לאור הנר, שם היתה. בסדר? אז כתוב בשולחן ערוך שאסור לקבוע, אסור לקבוע אפילו עם הנר בגובה שתי קומות, אין סיכוי שתגיע לשם בשביל להטות אותו. זה מדורה, זה לא נר. בסדר? אתה קורא לאור, הוא אסור, למרות שאין סיכוי, אתה לא תגיע לשם. בשביל לטות אותו. אבל אם יש עליך שומר, אז כן. שומר ששם לב שאתה לא מתה. למה? כי זה איכשהו נראה להם נכנס לו לא פלוג, וזה לא נכנס לו לא פלוג, אני לא יודע למה. הערכות. אבל גם כשאנחנו אומרים לא פלוג, זה לא דבר מוחלט, זה לא תמיד נכון. אביגד, הרבה אמר עכשיו שכאילו חכמים לא אמרו לו איך את הדקות שלהם יכול מיכל. אבל יש תמיד... אם? שכאילו אנחנו נלך אחרי האמת, כאילו, כל עוד לא צריך לחזקה אורו. הוא יודע את האמת, אז אני לא יודע לחזקה אורו. לא, אז יש את ה... אני פשוט לא יודעת כמה זה מתססקים כהלכתית, אבל יש רשי שאומר, אפילו אומרים לך על ימין שהוא שמאל, על שמאל שהוא ימין. מה נעשה עם המישהו? כאילו, עם המחשבה הזאת, כי זה כיוון שקיים. אני אגיד לך, כן, זה כיוון שקיים. אני אגיד לך שני דברים, וזה באיזה משך. השך אומר לך שהם אמרו לך על שמאל שהוא ימין, אז תשמע להם. הם אמרו לך שבת שלוש וחודש בתוליה עדיין חוזרים כי עוד לא הגיע התאריך של עיבור השנה, אז תשמע להם, למרות שבמציאות זה לא ככה, על ימין שהוא שמאל אתה צריך לשמוע להם. המציאות זה כן ככה. זה הסיפור המפורסם על, אתם מכירים, על אומרים מה ההבדל בין רבו וחבר לבריסקרו. רבו וחבר היה תלמיד של ה... של ה... של ה... חלוף את הכיסא. מה? חלוף את הכיסא. כן, בדיוק. כן, אז אם רב חיים היה אומר שהשולחן הזה הוא פרה, אז הבריסקרוב היה אומר, מה הבא אמר? אז כנראה הוא יודע משהו שאנחנו לא יודעים, כנראה זה פרה. הבריסקרוב כבר, בורבר כבר לא פה, הוא כבר הלך להביא דלי לחלוף את השולחן. זה ההבדל. זה נקודה ראשונה. נקודה שנייה, השמאל שהוא ימין זה שתי גרסאות כידוע. ויש גרסה על ימין שהוא ימין ועל שמאל שהוא שמאל. ודבר שלישי, זה שכשאני מדבר פה, אני מדבר על הפוסק, לא על ההדיוט. אז הפוסק, הוא עצמו מוציא את הקביעה, לא... אני לא מדבר על השאלה מה ההדיוט אמור לעשות מול קביעה של פוסק, או של בית דין, או בית דין הגדול, אלא איך קובעים את הקביעות עצמן. מבין? זה לא שייך ללא תסור. אני הסמכות שממני אסור לסור. מה אני אמור לעשות עכשיו? ללכת אחרי החזקה, או ללכת אחרי המציאות כמו שאני מבין אותה? בסדר, זה... בכלל, מה בתחילת התוריות שם, מדברת על תועל ומצווה לשמוע לדברי חכמים. לא כך פשוט, שהשמאל שהוא ימין זה מיתוס חביב בבני ברק, אבל לא ממש עומד במבחן המציאות, אפילו על סנהדרין.
שלא נדבר היום שאין סנהדרין ובכלל כל העסק הזה. מה בנוגע לדברים כמו אין דרכה של אישה ללך בשוק, אין דרכה של אישה לשב בביתי? השאלה אם זה קביעה נורמטיבית או קביעה תיאורית. יש כאלה שאומרים זה קביעה תיאורית. זה מה שקורה, שנשים בדרך כלל לא עושות את זה. לא, אבל היום אדם חי במציאות, הוא רואה ש... אמרתי, אם זאת קביעה תיאורית, זה יום לא נכונה. אם זאת קביעה נורמטיבית, אז יכול לבוא מישהו ולומר, תראה, נכון שהיום זה לא נכון, כי אנשים עברייניות, נורמטיבית, הן צריכות להישאר בבית. אפשר לומר את זה, אפשר שלא, אבל אני רק אומר שתלוי איך אתה תופס את האמירה הזאת. אנחנו משגיחים רק באוהל, לא בעולם. מה? מה שאמרו לי, חזר בדרך כלל לתת את הרגיש בנורמות, לא בעובדות. בואו, לחזר לאין סמכות בתחום העובדות. זה לא קשור, מה הם יודעים שאני לא יודע? חזר דקה, בתחום העובדתי. כן? אני אתן דוגמה, זה כבר התעורר, אני אתן לא דוגמה, יש... לא דוגמה, זה עיקרון כללי, אבל אני אדגים אותו דרך גמרא. מה הוא עבד ומדברת על... על חזקה עם אדם פורע תוך זמנו. עכשיו, היום, הרבה פעמים אדם כן פורע בתוך הזמן. היום יש ריביות הרי. אם יש לך את הסכום, משכנתה. יש לך את הסכום, יזדמן לך הסכום, ירושה, לא יודע בדיוק מה. הרבה אנשים ילכו, יפלו את המשכנתה. למה? כי הם לא רוצים לשלם את הריביות עוד 10 שנים, 20 שנה, לא יודע כמה שנים שנשאר להם. אוקיי? אז אדם כן פורע בתוך זמנו היום. כי יש את הריסקה, בסדר, הכל זה לא ריבית, זה את הריסקה. אוקיי, אבל תכלס לאדם פורע בתוך הזמן. אוקיי? מה עושים עכשיו? בא לפניי מקרה, הבנק תובע את פלוני ש... שיחזיר לו את המשכנתה, ופלוני אומר, פרעתי, בתוך הזמן. אתה יודע, פרעתי, היה לי כסף, פרעתי. מה נגיד לו, חזקה אין אדם פורע אותו זמנו ונגבה ממנו את הכסף. מה פתאום? היום אנשים כן פורעים בתוך הזמן, מוצאים מחדור על הבריאה. אז מה, תשאלו, אז זה הפאנצ'ליין. אז מה לעשות עכשיו? לקרוא את דף ה' מבאו בתרא. את החזקה של אדם פורע תוך זמנו. זאת אומרת, אפשר לקרוא את זה, זה כבר לא רלוונטי, אין מה ללמוד שם. מה פתאום? בטח שיש. סוגיה אקטואלית להפליא, לא פחות ממה שהיה אי פעם. למה? כי מה שסוגיה הזאת מלמדת זה לא שיש חזקה שאדם לא פורע תוך זמנו. זאת עובדה. זה לא שייך לחזקות. זה לא שייך לקביעות הלכתיות. זאת עובדה, שאדם לא, בדרך כלל, אנשים לא פורעים בתוך הזמן. אבל עובדות זה לא עניינה של הגמרא, זאת הייתה העובדה בזמנה, בזמננו העובדה היא אחרת. התורה שבסוגיה הזאת, זה לא הקביעה שאדם לא פורע בתוך הזמן. התורה שבסוגיה הזאת, זה שאם יש חזקה מוציאים מכוחה ממון. לא רק על פי שניים עדים יקום דבר, אלא גם חזקה מוציאה ממון. מה זאת החזקה? כן, ותראה איזה חזקות יש, לפי איך שאנשים נוהגים להתנהל. להתנהל, אוקיי? אז אם היום החזקה היא שאדם כן פורע בתוך הזמן, אז היום אני יוציא ממון על סמך החזקה הזאת שהיא נגד הגמרא. למרות שאסור לי לחלוק על הגמרא. למה? כי אני לא חולק על הגמרא. הגמרא לא קבעה שאדם לא פורע בתוך הזמן. הגמרא הביאה הערכת מציאות שהייתה רלוונטית לזמנה, שאדם לא פורע בתוך הזמן, אין לי ויכוח איתם, אבל היום אדם כן פורע בתוך הזמן. אם הייתי מתווכח עם הגמרא, זה רק אם הייתי אומר שלמרות שיש לי חזקה, אני לא מוציא ממון מכוחה. זה נגד הגמרא. כי הגמרא אומרת שעם חזקה מוציאים ממון. וזאת קביעה שהיא לא קביעת עובדה, זאת קביעה שהיא קביעת נורמה. ולכן היא קביעה הלכתית. העובדות לא שייכות להלכה בכלל. עוד פעם, הלכה צריכה בירור עובדתי, אתה צריך לדעת מה המציאות כדי לדעת מהי ההלכה. אבל בתחום של הבירור העובדתי אין סמכות לחכמים, ואין ההלכה אין מה להגיד בעניין. כן. אז בבור יוצא, כאילו, בגלל שאנחנו לא יודעים באמת מה הדין בבור תשע בבור עשר. ולכן אנחנו כאילו נשאר עם מה שחזל אמרו. לא, יותר מזה, היום אני לא חושב שצריך להישאר עם מה שחזל אמרו. לא נראה לי שיש הבל בבור 10 שהורג את הבני אדם. אבל לא מוטל עלינו לבדוק או ש... לא, בהנחה שאנחנו מסכימים עובדתית שאין בור כזה, בסדר? שזה לא, ההבל של בור 10 לא הורג. אוקיי? אז אני לא אין לכם חזל. זו תביעה עובדתית, זה בדיוק הנקודה. אין קדושה בקביעות העובדתיות האלה. זה מה שהם הבינו, אז מה קרה? הם גם הבינו שהקינה נולדת, נוצרת מן הייבוש. אז מה קרה? בגלל זה קינה נוצרת מן הייבוש? מה פתאום? אין בגלל שום בעיה, הקביעות האלה לא קביעות, זה לא מחלוקת על ההלכה, אני לא חולק על הגמרא כשאני אומר את זה. כיוון שכשאני מדבר על לא לחלוק על הגמרא, אני מדבר על לא לחלוק על הקביעות ההלכתיות בגמרא. לא לחלוק על הקביעות העובדתיות בגמרא. הקביעות העובדתיות בגמרא גם אמרו שהבעיה הסתובב בשוקי נהרדה, אני מסתכל היום, בשוקי נהרדה אין אף הבעיה.
אז אני חולק על הגמרא? לא, מציאות היום שונה מהמציאות שתיארה הגמרא, מה זה קשור? הגמרא כשהיא מדברת על מציאות היא לא קובעת פה איזושהי קביעה מחייבת, אלא היא נזקקת להערכות מציאות, כי כך קובעים הלכה, זה בסדר גמור. אבל להערכות המציאות האלה אין שום קדושה. אני יכול לתת דוגמה נוספת לאיך אני מוציא את התמצית ההלכתית מתוך הסוגיה, את הדוגמה של חזקה, שחזקה מוציאה ממון. אני יכול לתת עוד דוגמאות כזה? תו למי תו תנדו. בסדר? אישה מגלה שבעלה זה איזה פרנקנשטיין, אחרי החתונה. בסדר? עכשיו, אומרים לה, תשמעי, היא רוצה עמקה טעות, אני אומר, זה קידושי טעות. בלי גט, הוא כמובן פרנקנשטיין, אז הוא לא נותן לגט גם. אז עכשיו בלי גט, היא אומרת, הקידושים בטלים. כי עדיין תדע, אחי, לא התקדשתי. בסדר? זאת אומרת, הגמרא בבבא קמא, וזה אפילו כופיות, היא אומרת שם, תו למי תו תנדו. כיוון שהוא נותן לתנדו, האיש הזה, זאת אומרת, יש לו זוגיות, לא משנה, עושה פרנקנשטיין. בסדר? עכשיו, אני לא יודע, אני מסתכל על נשים בסביבתי, אני מניח שלגביהן החזקה הזאת לא נכונה. הן לא היו רוצות לחיות עם טיפוס כזה, אוקיי? אולי בזמן הגמרא זה כן היה, אני לא יודע. לא הולך לשפוט את הגמרא. אבל בזמננו זה לא נכון. עכשיו השאלה, אם אני מקבל היום טענת קידושי טעות מאישה במצבים כאלה. טענתי היא שכן. שיש מקום לקבל טענות כאלה, תמיד מתי ותמיד איך, אבל יש מקום לטענות כאלה, למה שהגמרא שוללת אותן קטגוריות. מה שוללת אותן קטגוריות, כי הגמרא מניחה הנחה עובדתית, שאישה מעדיפה זוגיות בכל מחיר שלא יהיה. העובדות האלה היום לא נכונות. אז זה מקרה הפוך, זה מקרה שאני אומר, הגמרא הסתמכה רק על עובדות. אין לי פה איזו תמצית הלכתית שהפקתי מה... יש פה, בטח שיש פה. שאם העובדות לא היו ברורות לאישה, וההעדפות שלהן כאלה, שאם העובדות היו ברורות, הקידושים פוקעים, זה הקביעה ההלכתית, אז הקידושים פוקעים. עכשיו, האם העובדות הן כאלה, והאם נשים מוטרדות מעובדות כאלה, זה שאלה עובדתית, אז אצלם זה היה ככה, אצלנו זה אחרת. מה הקדושה בקביעות עובדתיות? אני לא מבין איך בכלל ניגענו לשטות הזו. נחמים על זה כאילו זה עיקרי אמונה. זאת אומרת שמי שאומר את זה הוא איזה אפיקורס, אני לא יודע מה, רפורמי, כמעי גנאי כאלו אחרים. עכשיו כל מציאות השתנו, אנשים כל הזמן פועלים אחרת כי המציאות השתנתה. כל גדולי השמרנים עושים את זה גם. זה לא... רק יש דברים שבגלל מעמד האישה וכל מיני דברים מן הסוג הזה, יש איזושהי רגישות נוראית, הפך להיות אידיאולוגיה. אבל בסופו של דבר זה טיעון לגמרי נאיבי שיש כמו אותו כל שני דפים בהלכה. מה זה? זה לא... זה אפילו לא ביג דיל. זה ברור שזה ככה. אוקיי, לקח לי הרבה זמן. אז אמרתי שמה מוביל לכשל הזה? דבר אחד שמוביל, וזה מכניס אותי לשאלת הפוזיטיביזם, אמרתי שאני אקשור את זה לשאלת הפוזיטיביזם, מה שמוביל לכשל הזה, זה באמת השאלה איך אני חותך מושגים בתוך לוגיקה רציפה. יש לי לוגיקה רציפה של רמת הערמתיות, עד כמה זה אחרי הצהריים, עד כמה זה בן אדם, עד כמה זה מסוכן, עד כמה זה מחלה, וכל מיני דברים לעשות את זה, ואני צריך לחתוך איפשהו, אוקיי? עכשיו, התפיסה שזה מחולק לכן או לא, היא תפיסה פוזיטיביסטית. במקרה הזה, נדמה לי שהיא לא עומדת בשום מבחן. זו תפיסה לא נכונה. יש רצף. אתה יכול להגיד שיש עניין משפטי לחתוך את הרצף בנקודה אחת, לקבוע שהערימה זה מ-13 אבנים ועלה. בסדר, אם המערכת המשפטית מוצאת לנכון לקבוע את זה בשביל להסדיר את החיים בצורה הכי יעילה, לגיטימי, אין לי בעיה. אבל אתה לא יכול לשאול אותי שאלות מה נפשך. כן, כמו... טיעוני דילמה זה נקרא בלוגיקה, כן, טיעונים שאומרים כמו אין טעם לעשות מבחנים, למה? כי מי שחרוץ לומד גם בלי מבחן, ומי שעצמן לא ילמד גם עם מבחן, יש מה לעשות מבחנים, הם לא מגיעים שום דבר. מה הטעות פה? עוד פעם, הטעות פה זה שאנחנו מחלקים את העולם חלוקה דיכוטומית, בינארית, פוזיטיביסטית, כן, לכן או לא, לחרוץ או עצמן, פתולוגי, אבל לא יש רצף של רמות עצלות או רמות חריצות, שבהרבה מאוד מקורות באמצע בהחלט ייתכן שהמבחן יגרום להם ללמוד יותר. החרוץ הפתולוגי ילמד גם בלי מבחן, העצלן הפתולוגי לא ילמד גם עם מבחן, אבל כל מי שנמצא באמצע יכול להיות שהמבחן ישפר את מצבו. וזה עוד פעם איזושהי הסתכלות שצריכה להיות כן או לא, מין איזשהו כלל חד שחותך, ולכן זה לא עובד. עכשיו, עוד פעם אני אומר, המלחמה נגד הפוזיטיביזם זה מלחמה נגד דחליל. אין באמת דבר כזה, אתה רק יכול להראות להם שמדברים שטויות, הם לא יודעים, זו לא מלחמה, אין אידאה ממול. אי אפשר באמת להגיע לפוזיטיביזם, זה פשוט שטות, שטות אינטלקטואלית.
אבל העובדה היא שכאתוס זה נמצא אצל הרבה מאוד אנשים. מלחמה נגד אתוס, לא נגד תפיסה מבוססת, כי נגד מישהו שבאמת פועל כך. זה מלחמה נגד מישהו שחושב שהוא פועל כך. אתה יודע, כי יש ערך בלהבין איך באמת אתה פועל, כי אז אתה לא מקבל החלטות שגויות על מן האתוסים. למשל פה, מישהו יקבל את הטענה תם למד אבטן, הוא אף אחד לא יקבל. טענה שאני מעלה עכשיו, אף פוסק לא מקבל את היה. כמעט. כן, הגיעו בצפת רצו לעשות איזה סניף מהעניין הזה. אבל למה לא? למה לא? הרי הלוגיקה הזאת היא לוגיקה תמימה לחלוטין שיש אותה מאוד דוגמאות בהלכה. המציאות השתנתה, בודקים מחדש. אדם פורע בתוך הזמן, אז החזקה שאז הקורע את הזמן לא רלוונטית היום. האישה לא רוצה להתחתן עם פרנקנשטיין, אז יש כתוב בגמרא שכל הנשים רוצות להתחתן עם פרנקנשטיין, ובסדר, זה היה טוב, זה היה נכון בזמננו, כבר לא, מה הבעיה, מה זה שונה? היום אנחנו צריכים לקנות בזוזים ולא בשקלים, ויש הגמרא מדברת על זוזים. לא, זה נשמע נורא מצחיק לאנשים, אבל מה זה שונה מהדוגמאות האלה? בדיוק אותו דבר. רק ששאלה זה נורא טעון, ומפחדים, ואיום על התא הזוגי, או לא יודע בדיוק, כל דברים כאלה. שאני מוכן להבין את הפחד, אבל אל תיתן הפחד הזה לנטרל את האפשרות לדון. אז תגיד לי, אתה צודק, אבל אני גוזר גזרה עכשיו בכל זאת לא להפקיע את הקידושין האלה, לא לבטל את הקידושין האלה, כי אני מפחד מהיציבות של התא הזוגי. טיעון לגיטימי, שאני אתווכח עליו, טיעון לגיטימי, אבל תגיד את זה. אל תגיד שבגמרא כתוב זה, וזה נגד הגמרא. למה בורר אסור בשבת? אז בורר היה כאילו שאלה גדולה. שאלה גדולה, אתה צריך להבין למה באמת בורר, למה באמת אסור להיות בורר. אם תבין למה אסור להיות בורר, ותתלה את זה במציאות שהייתה בזמנה ובזמננו לא קיימת, זה טיעון טוב לשבת את זה. לבטאת אבות מלאכה זה לא הלכה משה מסיני. יש אפילו מחלוקות שם, זה 39 או 40, אבל יהודה שם. מאיפה לומדים שזה 39? מלאכה מלאכת, או מקשת המשכן, או מאח דארי במשכן, אחרי חשיבה, אבל היה שלוש גרסאות בתחילת בבא קמא שם. בהחלט כן, יש מקום לטיעונים כאלה. בית דין היום, יהיה בית דין היום שיחליט שיש רק שלושה אבות מלאכה בשבת, אז יהיו רק שלושה, ולא 39. על דינים דאורייתא, כל בית דין בכל דור, לא צריך לדעות בחוכמה ובניין, בית דין הגדול. כל בית דין הגדול יכול לשנות דין דאורייתא, ככה רמב"ם כותב. גדול בחוכמה ובניין זה רק לשנות תקנות וגזרות, על דינים דרבנן. אחרת זה כל בית דין, בכל דור. רבי עקיבא אומר שהגמרא בשבת, הגמרא אומרת שמה שדורות הראשונים היו נוהגים שאישה לא תגדול ולא תפקוס בימי נידותה. עד שבא רבי עקיבא ואמר נמצאת מגניה על בעלה, ואז הוא דרש על דבר בנידתה עד שתבוא במים ונותר לו לגדול ולפקוס והכל בסדר. מה זה? מה עם התאיבות? הדורות הראשונים? כולם מרבותינו לא כך. כולם מרבותינו, רבי עקיבא חשב שזה לא נכון ולא הגיוני, אז הוא חלק על זה. אפילו היה בסנהדרין, הוא היה בן גרי. אפילו לא יכול לחלוק על הסנהדרין. למרות שלא הגניח כמותו בכל ארץ ישראל, כשהוא יצא מחוץ לארץ, הוא דיבר שנים מחוץ לארץ, רבי עקיבא. אבל אני אומר, טוב, התגלגלתי קצת. הטענה בסופו של דבר זה שפרדוקס הערימה או הרצף של הרמות שמושגים יכולים להופיע ברצף של רמות הופעה, הוא זה שגורם לאנשים לחשוב שבעצם להתעלם מהשלב הזה שבו יש גם שלב שהוא לא שלב מקצועי, שאנחנו צריכים לחתוך את הרצף. וזה שלב שאיש מקצוע לא יכול לעשות אותו. את זה מי שעושה זה הפוסק, או איש המוסר, או המחוקק, או באיזה הקשר. כל מה שאמרתי גם עכשיו נכון להלכה, נכון למשפט, נכון למוסר, נכון לכל דבר. בכל התחומים האלה, כשאתה נזקק למומחה, אתה צריך להבין שהוא עושה רק את השלב הראשון, יש לך איזה עוד שני שלבים שאותם עושה מי שמכריע בתחום ההוא. תחליטו אתם כל אחד מי שמכריע לו בתחום המוסר, ההלכה, המשפט או מה שלא יהיה, זה לא משנה. הלוגיקה היא בדיוק אותה לוגיקה, אין שום הבדל. הדבר השני שעומד ברקע הטעות הזאת זה שאנשים מתעלמים ממה שנקרא הקשר הנטורליסטי. קשר נטורליסטי, או זה לא בדיוק, אבל לימים ככה נוהגים לקרוא לזה קשר נטורליסטי, זה בעצם ההבדל בין האות לאיז של דיוויד יום. קשר נטורליסטי זה מושג של סוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, אבל דיוויד יום דיבר על ההבדל בין אות לאיז. הוא אומר,
שאני לא יכול לגזור נורמות מעובדות. עכשיו, אם זה ככה, אז ברור שגם במקום שחזר קבעו איזושהי קביעה עובדתית, זה כשלעצמו לא באמת מביא אותנו למסקנה הנורמטיבית. בדרך מהעובדות אל הנורמות חייב להיות עוד משהו, איזשהו עקרון גשר, שלוקח אותי מהעובדות אל הנורמות. לכן, למשל, אם איש המקצוע קובע קביעה עובדתית כלשהי, לא ייתכן שמזה יצא שהומוסקסואליות זאת מחלה. זאת קביעה נורמטיבית. ונורמות לעולם לא יכולות להיגזר מעובדות. טיעון שגוזר נורמה מעובדה הוא טיעון בטל, על פניו, לא צריך אפילו לבדוק איפה הבעיה בטיעון. אם ההנחות הן רק עובדות והמסקנה היא נורמה, הטיעון בטל. פשוט יש לך טעות לוגית שם, ברור, גם בלי לבדוק. וזה בעצם מה שקורה פה. כי כשאנחנו נותנים החלטות נורמטיביות, כשאנחנו מוסרים אותן לידי מומחים, אנחנו נכשלים בקשר לנטורליסטי. כי אנחנו בעצם אומרים שהקביעה של המומחה, שזו קביעת העובדה, קובעת חד ערכית את הנורמה. אנחנו מתעלמים מזה שיש עוד שלב בדרך מהעובדות על הנורמה. אנחנו אומרים, החלון הזה הוא מתכת חומה ומלבנית, ולכן הוא יפה. הטיעון בטל. לא בגלל שהחלון לא יפה, אלא בגלל שזה שהחלון יפה לא נובע מההנחות. למה? כי ההנחות היו אוסף של עובדות. זאת אומרת, הוא חום, והוא ברזל, והוא מתכת, והוא מלבני. כל זה עובדות. זה שהוא יפה זה שיפוט, במקרה זה שיפוט אסתטי. שיפוט לא נובע אף פעם מעובדות. אתה יכול יותר להוסיף עוד משהו ולהגיד, דברים שהם מתכתיים ומלבניים ובצבע חום הם יפים. אוקיי, ההנחה הזאת, מה האופי שלה, זה עובדתי או נורמטיבי? ההנחה שקושרת עובדות עם נורמה, נכון? כל מה שיש לו את המאפיינים העובדתיים האלה הוא יפה. זאת אומרת, זה, לכן אני קורא לזה עקרון גשר. אם אני אוסיף גם את ההנחה הזאת, אז אני יכול לקבל את המסקנה שהחלון הזה הוא יפה. אבל אם יש לי רק עובדות שם, אז זה לא מספיק, אוקיי? ולכן תמיד, כשחזר קובעים קביעה עובדתית, תמיד יש שם עוד משהו חוץ מאשר הקביעה העובדתית. כמו שבסופו של דבר מה שחשוב זה מה הנורמה שהם קובעים. ומהעובדות אל הנורמה תמיד יש עוד משהו. וההלכה זה זה. ההלכה זה עקרון הגשר הזה, זה ההלכה. לא ההנחה ולא המסקנה. אתן אולי דוגמה, אם אני כבר לקחתי את כל הזמן על העניין הזה, אז אני כבר אסיים את זה. נגיד כל מיני טיעונים שרוצים לתמוך בשינויים בהלכה. אז אומרים, תראו, נשים פעם לא היו משכילות, לא פעלו בשדה המסחרי, כלכלי, לא היו ברחוב, בשווקים, ולכן הן לא נאמנות לעיל, הן לא פשוטות לעיל, אוקיי? היום נשים משכילות ועוסקות בכל מיני תחומים כאלה, ולכן צריך להכשיר אותם היום לעיל, בסדר? על פניו, טיעון לגמרי לגיטימי בעיניי. נכון או לא נכון צריך לדאוג, הוא לגמרי לגיטימי, אין בשום דבר בעייתי על פניו. כמובן שאף אחד לא יקבל אותו, אני צריך להגיד. למה? עוד פעם, בגלל שמעמד האישה זה הפך לאיזה אישו אידיאולוגי, ועכשיו אנחנו כבר לא מוכנים להיכנס בכלל לשאלות של הסברים, ולמה ומה. אבל נקודה חשובה אחת צריך לשים לב אליה. כשאתה טוען את הטענה הזאת לטובת השינוי, אתה בעצם אומר ככה, הנחה א', אנשים שלא, נגיד, דבר רק על השכלה, יש גם מעורבות בעולם, אבל דבר רק בשביל פשוט, רק להדגים את הלוגיקה. נשים של פעם לא היו משכילות, הנחה ראשונה, מי שמסכים על זה בגדול. נכון שכל הדברים היו משכילים, אבל בגדול נשים היו לא משכילות. הנשים של היום הן כן משכילות, אוקיי? נשים של פעם היו פסולות לילדות, השכלה היום צריך להכשיר, לא צריך לשאול השני הזה, צריך להכשיר אותה. המסקנה הזאת היא מסקנה נורמטיבית. ההנחות הן הנחות של עובדה. ולכן המסקנה לא יכולה לצאת מההנחות. הטיעון בטל. מה צריך להוסיף? את הגשר, השאלה אם עדות קשורה בהסקנה. בדיוק. את עקרון הגשר, שמה? שמי שלא מסכים נפסל לעדות. או שזה שנשים נפסלו לעדות, זה היה מחמת חוסר ההשכלה שלהם. בסדר? זה בעצם העיקרון שחסר לנו פה. אם אני אוסיף את ההנחה הזאת, אז הטיעון הוא טיעון טוב. אבל זה כמובן, את זה כמובן אף אחד לא אומר. למה אף אחד לא אומר? לא בגלל שלא מרגישים שחסר פה משהו, אלא שלא נוח להגיד את זה. כי לשמרן יהיה קל מאוד להתעלות בזה.
שמרן לא יכול להתווכח עם זה שנשים פעם לא היו משכילות, עם זה שהן כן משכילות היו. עם העובדות אי אפשר להתווכח, לכן נורא קל להציג טיעונים כאלה, על ידי שמה, אתה לא מסכים מעובדות, אין פה עובדות. מסכים לגמרי לעובדות, אבל מעובדות לא יוצא את המסקנה. אז מה חסר פה? תמיד ככה צריך לשים לב, ברגע שהמסקנה היא נורמה וההנחות הן עובדות, חסר משהו בטיעון. מישהו לא שם בשולחן אחד מהאלמנטים של הטיעון, את האלמנט הגשר. שמה? שהפסול לעדות של נשים הוא מחמת חוסר השכלה. זה די קשה להוכיח. מי שיוצא לטעון טענה כזאת, יצטרך להניח גם את ההנחה הזאת, וכמה שמרן יגיד, אני לזה לא מסכים. אין קדושה בזה שנשים חייבות להיות לא משכילות. השמרן המפוקח לא יגיד שגם נשים גם היום לא משכילות. יש לי יודע, נשים היום כן משכילות. לא זאת הנקודה. שמרן מפוקח יגיד, למרות שהן משכילות, הן צריכות להיות פסולות לעדות. כי הפסול שלהן לעדות לא נבע מחוסר השכלה, אלא לא יודע, משהו אחר. אוקיי? לא משהו צודק, אבל אני אומר שזה טיעון שהוא לומד, אבל זה טיעון ששווה בדיקה. אז בעצם כל פעם שיש לנו עכשיו איזושהי מסקנה, צריך סיבתיות בין שתי ההנחות שיוכלו לנו מסקנה לצורך העניין? כאילו, בין נשים... אתה צריך להבין, זה לא רק שתי ההנחות, אתה צריך להבין שחוץ מההנחות העובדתיות צריכה להיות עוד הנחה שהיא לא עובדתית טהורה. זה תנאי סף. זאת אומרת, בלי זה הטיעון בטל. בדוגמה שעכשיו, מהו הטענה הלא עובדתית? שהפסול נבע מחוסר השכלה. אוקיי, אז שהוא בעצם... או במילים אחרות, שמי שפסול זה מי שלא משכיל. לא מי שיש לו אפקטים נשים. הקישור, הסיבתיות. אה? התנאי הנוסף, הטענה הלא עובדתית. הקישור בין העובדות לנורם. אוקיי, אז זה דבר אחד. דבר שני, היום כל פעם שאני נפגש באיזושהי מסקנה קיימת, אני צריך לבדוק איזה בית דין, כלומר, כל טענה שיש לי בתורה. כל טענה לגיטימית. כל טענה לגיטימית, אני אומר, אפילו נגיד בעולם התורני, בגמרא, אז אני צריך קודם לבדוק מי בית המדרש שייצר אותה. ולמה הוא ייצר אותה? ולמה הוא ייצר אותה, והאם הסיבתיות שהייתה שם היא נכונה או לא. נכון. אחרי זה אפשר לדון על שאלות של סמכות. יש שאלות משניות. אתה יכול להגיד שלמרות שהגעתי למסקנה שפסלו נשים לעדות בגמרא בגלל חוסר השכלה, והיום הן כבר כן משכילות. ואני חושב שזה בגלל, גם עקרון הגשר. אבל, כיוון שהגמרא יש לה מעמד שלא חולקים עליו, מכל מיני סיבות, לא משנה כרגע, אין לי את הסמכות להשיג את המסקנה הזאת, אבל זה רק של הטכנית. ברמה העקרונית, אם היה היום סנהדרין, אז הם היו צריכים לשנות את הדין. אז אם נגיד יש לנו איזשהו דין של בית הלל ובית שמאי, ועכשיו אפשר לבדוק שהסיבתיות שהייתה בבית הלל לא נכונה, ושל בית שמאי כן. כלומר, התנאים שגרו... נצטרך לשנות את הדין ולהתחיל לפסוק לפי בית שמאי. אני אומר, בהנחה שיש לנו את הסמכות, בוודאי. פרט לשאלות סמכות, כן. ובמקומות שבהם הטעות היא טעות עובדתית, כמו בקינה, כן, של הפרה ורבה, שם לדעתי אפילו לא, אין שאלות של סמכות. כי ידעי את הדרך אם לא היו עשרים גם. פשוט טעות, זו החלטה שמבוססת על טעות, כמו החלטה מסחרית. החלטה מסחרית שמבוססת על טעות היא בטלה, לא צריך בית דין שיבטל אותה. היא לא תקפה, פשוט בבנו. אבל שם זה סוג של כולי עלמא, אין כאילו מחלוקת על זה. לא, זה לא שאלה של מחלוקת, השאלה אם זאת עובדה או לא עובדה. אם הטעות היא טעות עובדתית, אז אין אפילו שאלה של סמכות לדעתי. אם הטעות היא טעות ערכית, או לא יודע בדיוק מה, שאני לא מסכים עם הגמרא. אני חושב שלא צריך לפסול אנשים בגלל חוסר השכלה או להפך. זה כבר עניין אחר, כי פה יש פה שאלה של סמכות. אוקיי, ונגיד בימינו אנו שאין סמכות ממשית. בעניינים כאלה. דברים שדורשים סמכות, אי אפשר לעשות. אז בעצם... בעיצומה של תאונה היסטורית ארוכת שנים. אז בעצם, המצב שלנו כיום הוא סוג של אבסורד, כן? היה אפשר יהיה לבדוק את הדברים האלה ולברר לעמותות לחלוטין, אבל רק בגלל שאין את הסמכות, שתגיד שנעשה ככה, כאילו למרות שידוע שזה לא שאמור להיות, אין סמכות לשנות. יש דברים, לא יודע כמה דברים כאלה יש, יש דברים שלגביהם אני מוכן להגיד שהיו לנו רלוונטיים, אבל אין סמכות שתעשה. ולצערי סמכות שתוכל לזה. אבל יש דברים שבהם לא צריך סמכות, ויש דברים שלגביהם אני לא חושב שצודק מישהו אומר שהם לא רלוונטי. כל דבר לגופו. לא אומר שעכשיו כל אחד יכול לעשות מה שהוא רוצה. זה דיון אחר. אני אומר שברמה העקרונית, דפוס כזה של טיעון, הוא טיעון לגיטימי לגמרי. אי אפשר להגיד לבן אדם ישר טוב, אתה רפורמי וזהו. תגיד לו, אבל זה לא משנה, אתה לא... הטיעון הוא טיעון לגיטימי, אתה יכול להתווכח. מה שאתה יכול לעשות. אם אני, אמרתי, אני כבר אסיים בזה, אז רק אני אוסיף עוד כמה נקודות על הקשרת. אז הם בכל זאת מחליטים. אני אעשה סמכות.
לא, לא, אני לא מדבר עכשיו בשאלת הסמכות. יש סמכות, יש סמכות. איך בכל זאת היא מחליטה? אז אם יש לנו, נגיד, אתם יודעים, למשל בהקשר של כשרות לעדות, אז חקירה הכי יסודית בכל פסול עדות, זה תמיד אם זה פסול הגוף או חשד שקר. בכל הסוגיות בסנהדרין. אז גם לגבי אישה אפשר לדון, לעבוד בכלים למדנים ולשאול, האם פסול של נשים זה פסול הגוף או חשד שקר, לחפש ראיות ונפקא מינה ודמעות וראשונים, לעשות את הבירור הזה כמו שאנחנו עושים בכל פסול לעדות. ואם נגיע למסקנה, נגיד שזה חשש שקר אותו, לא רק השקר במובן המזין, אלא ממש חוסר אמינות, כן, חוסר הבנה, כן? אז אם זה פסול שנבע מחשש לאמינות ולא מפסול הגוף, אז יש מקום ביטון שהיום אין את החשש הזה, ואני חושב שזה נגישה כשרה. בסדר? אז אם אני אמצא ראייה בכלים הלומדניים הרגילים, כמו שאני דן על רשע, יש קצות וכל אלה שדנים בזה, אם רשע זה פסול הגוף, רשע ש... אז כמה נשאר אפשר לדעות, זה ניגוד לגיטימי היה, עושים אותו כל הזמן. אבל פה כמובן תצא השלכה מאוד משמעותית, אגב גם לגבי רשע. יש השלכות מאוד משמעותיות. מה עם אנשים שהיום עוברים עבירות שחייבים בהם מלכות או מיטה? שזה רשע, עשו פסול לעדות. הרבה פוסקים אומרים שהם קשרים לעדות אלו, אפילו עדות קידושים. ושם זה מכונן, כן, לא רק עדות לקיום הדבר. למה? כיוון שהפסול של הרשע זה בגלל החשד שקר. אבל הרשע של היום לא חושב לשקר, כי הוא לא חושב שמשהו עושה לו בסדר, הוא לא מאמין. אז אין בעיה, אפשר להכשיר אותו, אז מה זה שונה מלהכשיר אישה? זה גם אצל נשים תמיד כולם קופצים. מה זה שונה? אבל לא בדיוק, אלא מה? הנקודה היא שיש הרבה שטוענים, ויש פה מקום להתלבט קצת, קשה לפשוט את טיבו של הפסול של אישה. האם זה בגלל חוסר השכלה או חוסר אמינות, או איזשהו פסול הגוף? יש טיעון שאפילו זה שקשה לפשוט את זה, זה מצביע על כך שאין כאן טיעון פורמלי, אלא שזה מושפע. אולי, לא, יכול להיות. כל מקרה, נגיד שאנחנו לא עשינו את העבודה הלמדנית ולא הגענו לתשובה. מה אז? כל המשנה ידוע לתחתונה, לא? זאת אומרת, אתה רוצה לשנות, להכשיר אנשים לעדות. אתה משנה, ידך לתחתונה, אתה צריך להביא ראיות. אבל זה בדיוק האופי, אבל בדיוק האופי של דברים שאתה עושה, שהם באים מהמקום האידיאולוגי, נורמטיבי, ולא מהמקום הפורמלי, הוא בדיוק כזה, שאחר כך אתה לא תוכל למצוא מה גרם לזה. ואז תמיד ידך תהיה על התחתונה כשאתה צריך לשנות אותה. אני טוען שגם מה שגרם לזה זה חוסר ההשכלה. זה מה שאני טוען, אבל אין לי שום ראייה. מה אני עושה במצב כזה? לא, אני לא מתכוון שאני עושה סתם מה שאני רוצה. יש לי פרשנות שאני באמת חושב שהיא נכונה. אני באמת חושב שאנשים נפסלו בגלל חוסר ההשכלה, או חוסר המעורבות וחיי הכלכלה והמסחר. זה באמת מה שאני חושב. לא מצאתי את זה ראייה בגמרא, לא בראשונים, לא בשום מקום. בסדר? מה אני עושה עכשיו? תגידו לי, כל המשנה, הדור התחתון. אם אתה תגידו לי, שונות, אתה צריך להביא ראיות. אבל אני אומר, מה זאת אומרת? יש לי הסבר הגיוני לפסול אנשים, נכון? עכשיו, רוב מישהו יגיד נכון, אבל אולי זה לא נכון. אולי יש איזשהו הסבר שהוא גזירת הכתוב, לא הסבר, אלא גזירת הכתוב. אולי. אבל למה אין עדיפות להסבר הגיוני? אם יש לי אלטרנטיבה שנותנת הסבר הגיוני, תמיד אתה יכול להגיד, אולי אני... בכל סברה שאני אעלה, תמיד אתה יכול להגיד, אבל אולי אתה לא צודק. הסברים קונספירטיביים תמיד מנצחים. בדיוק. עם שאלות שלנו אולי לא הולכים למכולת. זאת אומרת, גם בשביל לייצר ספק צריך סיבות. לא מייצרים ספק בלי סיבה. אז למה לא מצאת לזה מקום? מה? אז למה לא מצאת לזה מקום? סברה באמת הגיונית. לא, מקום, זאת אומרת, לא סברה, היה מקום. כן, למה לא מצאת מקום? לא יודע למה לא מצאתי מקום, לא מצאתי, מה אני אעשה? לא, אז אני תוך זה שלא מצאת, אני מוכן. עכשיו שרולי אמר קודם, אולי. אבל אני אומר, נניח שלא. נניח שלא מצאתי מקום, לא יודע למה. עכשיו השאלה, חז"ל לא התעסקו עם דברים שנגעו לשאלה הזאת, כי אצלהם זה לא היה רלוונטי, כי כל האנשים היו לא מסכימים, לא יודע בדיוק למה. אז עכשיו לא מצאתי, מה זה אומר? זה אומר אוטומטית שחובת הראייה היא עליי? אני לא אומר בכלל. אני חובה כאן בחומר, כאן בחומר לא עונשים מן הדין. יש כאלה שמסבירים למה לא עונשים מן הדין, כי אולי יש לי לך. אבל את האיסור כן לומדים מן הדין. את העונש לא לומדים. למה? אולי יש לי לך? אולי, בסדר, אבל אם זה נראה לי הגיוני, אז אני הולך עם זה, נכון? כל הסברות בהלכה כשתעלו, למשל רמב"ן אומר, שאין חוכמת תורתנו כחוכמת התכונה והתשבורת שבעובדיהן חתוכים. אם זה נשמע לי סביר, אני הולך עם זה, כל עוד לא מוכח אחרת. חובת הראייה לא עליי, חובת הראייה היא על מי שטוען שמה שסביר הוא לא נכון, כי אולי יש משהו אחר. אולי. השאלה... אין ספק מוצאים את הוודאי. השאלה עד כמה אני יכול להתרחק מלהסתמך על פרשנות או ראייה מתוך הטקסט לבין פרשנות שהיא הגיונית לגמרי, אבל יש... לדעתי אין. כאילו אין שום עדיפות לפרשנות, לראייה, לדוגמה,
השוויתי בין עבד לאישה, בין זה, ומתוך זה אני... נראה לי, כאילו אני יכול להוכיח שמכל מיני סוגי פסולי עדות... זה כשיש לי רעיון. מה? זה כשיש לי רעיון. כן, אני אומר, לא, אני אומר, יש איזושהי עדיפות למישהו שכן יכול להביא איזושהי פרשנות מתוך הטקסט, לבין מישהו שבא... שכן. זה הדבר... כן, אני אומר, שקודם כל אני הייתי מנסה בכלים למדניים להביא רעיון, האם פסול אישה הוא כזה או כזה, אבל בהנחה שלא מצאתי, ניסיתי ולא מצאתי. זאת אומרת, בין להגיד ידו על התחתונה לבין להגיד הסביר הוא מספיק טוב, אז הרב אומר, הסביר הוא מספיק טוב. אז עם כל הכבוד לסביר, אבל יש רעיון נגדי. ואני אומר, אם אין רעיון, אז הסביר הוא גם בסדר, מה רע בסביר? סביר מתעורר ומתפורר בגלות, כמו שאני אומר. בסדר? טוב, אנחנו נעצור כאן, אני חושב קצת הפלגתי למחוזות אחרים. אבל שם אתה לא היה, זה לא היה אפשר בדור הראשון.